לפעמים דווקא עד שאנחנו סוף סוף מאוזנים, שוכבים צד אל צד עם הפנים לתקרה, נובחת לי באוזן, ואני מתבייש בחרדון חיפאי שלא התפשט אפילו במחשכי האוניברסיטה השחורה. ורק את, לתשוקותייך האלכימיות, מצאת בווילון השחור שלי חור. את פתוחה לכל רוחות השמיים, אך אלוהים כבר מזמן הגיף לי את הקרביים, הביטה גבוה מעל למבטי הדרוי, הביטה לשחקים, אל עבר אוכרי דין התודעה, תוך שאני מנגן לך על פני הנשימה במיתר בודד. ולפתע התגחכנו כשתי מניירות ברוח. לא תוכלי להיות האוהל האדום שלי, ולא אוכל להיות אדום לרגלייך. זה לא תלוי צמרמורת, זה אפילו לא תלוי מהזנב. ואל תפני בצר לך, לקומביין תמורך הגב, לטרקטורים מוכי שרב, למשבניקים חשופי ענב.